עורך דין יונתן פרשי, יש לי עוד שאלה. מה ההבדל בעצם בין תיק הוצאה לפועל לחדלות פירעון או לפשיטת רגל? תיקי הוצאה לפועל בעצם מדווחים לחוק נתוני אשראי. זה בעצם ברגע שהוא קיים יודעים שהוא ישנו, וברגע שהוא אינו... היום כל דבר מדווח לחוק נתוני אשראי, גם אם חזר לך אפילו הוראת קבע, גם בלי הוצאה לפועל. חד משמעית, כן. ההבדל בין הליכי חדלות פירעון בזמן שיש לך נכס הוא שני דברים בעצם. הליך החדלות פירעון הוא משהו שהוא נצבר בנתוני האשראי שלך לשנים. הבנקים מסתכלים על זה בצורה מאוד מאוד חמורה. זה לא רק הבנקים, זה גם הגופים החוץ-בנקאיים מסתכלים על זה בצורה חמורה, על פושטי רגל. על פושטי רגל בדיוק. זאת אומרת שעשית סיבוב למחוק חובות בעבר, ואולי אתה תנסה למנף את זה לעוד הפעם. לעומת זאת, בתיקי הוצאה לפועל, מה שקורה, קורה מקרה. אנחנו מסלקים את זה באמצעות האפשרויות שיש לנו. מיד אחרי זה, יש טווח זמן שבעצם... עושים ריסטארט לחיים וחוזרים למסלול.